את הלידה, את העוצמה הנשית ואת העוצמה של ההתאהבות והרגע של היציאה שלה לעולם, זה לא דבר שצריך לצלוח אותו, זה לא צריך להיות בו בעיניי. לגמרי גישה. לידתי לי את הרבה תנועה, הרבה נשימות, פה בחדר לידה, ככה היה לי מאוד משמעותי מראש לבדוק ולדעת שיש אמצעים, חבל, סולם, כדור, אמבטיה, ככה כל מיני עזרים שהם משמעותיים ללידה. בסוף לא היה לי המון זמן בחדר לידה לעזר והכל. בפועל מה שהיה לי מאוד משמעותי שהמילדות היו מאוד מכוונות לזה. הבינו בדיוק את הרצון ואת הצורך, לא הייתי צריכה להסביר יותר מדי, קלטו מיד את הראש שלי ושיתוף פעולה מלא עם התנועתיות בלידה. ועם כל האלמנטים הנוספים של לידה טבעית, לא להיות מנותרת כל הזמן. עוד סיבה ככה שבחרתי ללדת פה זו מחלקה יחסית חדשה של ביות מלא, מחלקה שמאפשרת ביות באמת מלא, גם בבדיקות. בשתי הלידות הקודמות זה גם בביות מלא, לקחו לי את התינוקת לשעתיים של בדיקות ואז החזירו, ופה זה ממש ממש איתי, גם בבדיקות וגם בלילה, ותמיכה מלאה בכל הגישה של ביות, של להשאיר את התינוקת עם האמא אחרי הלידה. לא היה שום שלב שהתבקשנו להיפרד בו. וזהו, ממש עבר בטוב. חדר מרווח, יש פה את כל מה שצריך, ובאמת, כאילו ברור לכולם שהתינוקת היא שלי, ושאני מטפלת בסדר, אני אצטרך עזרה, אני אקרא, אבל שוב, בניגוד ככה לזיכרונות שלי מהעבר, שמחנכים את האמא להיות אמא, פה מאוד ברור שהידע קיים אצלי, ואם אני אצטרך את העזרה, אני יכולה לבקש ולקבל אותה, אבל יש פה את כל מה שאני צריכה כדי להסתדר לבד איתה.